היום הזה חזרנו. שכונת אבו כביר בתל אביב מוגדרת כשכונת פולשים ועומדת בפני פינוי לטובת בניית פארק. בין הדיירים שקיבלו צו פינוי היא אסתר מתן לוויין. אסתר, שלום. שלום לכם. אסתר, זה בעצם יכול לקרות בכל רגע, נכון? יבואו אלייך ויגידו שאת צריכה לפנות את הבית שלך אחרי כמה? 50 שנה שאת גרה שם? 50 שנה אני גרה פה, והגרוש שלי פה גר עם האבא שלו 70 שנה, זכרונו לברכה, חמי. וגרנו פה 50 שנה, וכדי, הוא אמר לא להזכיר בית, חבל על הכסף, תבואו, תגורו פה, ומאז גרתי פה. גדלתי, ילדתי 8 ילדים, כולם היו בגנים, היו בצבא, כן. שילמתי את כל המיסים שהיה צריך לשלם. וביום בהיר, ב-2013, הם מקרקעי ישראל או העירייה החליטו שאני צריכה לפנות את המקום, והם יתנו לי בסחירות איפה שהם רוצים. טוב, ולמעשה פתרון הדיור שמציעים לך אסתר, זה לא כן. משהו שאת מסכימה לו בשלב הזה של חייך, ואין לך ברירה? למעשה הם נתנו לי סחירות בתקווה, איפה שכל העובדים הזרים, מקום של... שאי אפשר, כלבים לא יכולים לגור בבית הזה, ושם יש שם קרוב ל-30 מדרגות שקשה לי לעלות במדרגות האלה. ואסתר, מה עושים? איך מתכוננים לרגע הנורא הזה שבו את למעשה מגורשת מהבית? אני מקווה שיהיה איזשהו מענה. אנחנו מתיישבים, אנחנו לא פולשים פה. אנחנו לא גנבנו אדמות, אנחנו התיישבנו, שמרנו פה על האדמות של הממשלה, של המדינה, שמישהו אחר לא ייקח את זה. היום אומרים שאנחנו פולשים, זורקים אותנו, או בסחירות, או רוצים לזרוק אותי למושב סקנים. אני נולדתי פה, אף אחד לא ייקח את מה שמגיע לי. פשוט מאוד, אני מרימה ידיים, יש פה בלוני גז, אני קניתי השבוע עוד 2 בלוני גז, אני רוצה שזה ייגמר בטוב. אני לא רוצה שזה ייגמר, חס וחלילה בלא טוב. טוב, אסתר, הדברים כואבים, אני רוצה להודות לך מאוד על הדברים האלו ולקוות שימצא פתרון. תודה רבה לך ובהצלחה. תודה רבה לכם, נקווה לבשורות טובות רק, שיהיה רק מענה מאיזשהו, מישהו שיש לו לב. כן. לב, אנחנו אותו דם כולנו. טוב. שלא יעשו אפליות כמו פעם. נקווה, תודה רבה לך אסתר, תודה. תודה רבה לכם.